את הקולמוס מכינים בדרך כלל מנוצת כנף של תרנגול הודו. למרות שיש הרבה חומרים שאפשר להכין מהם קולמוס, מסתבר שהחומר הטוב ביותר הוא נוצת כנף של הודו כאמור. הדבר הראשון שצריך לעשות, צריך לנקות אותו כדי שאפשר יהיה לכתוב. הדבר הראשון שעושים, הוא מחזיקים אותו מהקצה ותופסים את השערות ותולשים אותם. בדרך כלל זה יורד בחתיכה אחת. אם נשאר קצת פה, אפשר להוריד אותו כך. השלב הבא, משתמשים בסכין, שנקראת הסכין היפנית, ומקצרים את הנוצה. אורך נורמלי זה בערך זרת. לא צריך למדוד את זה בדייקנות, אבל מסתבר שזה האורך הנוח. שמים את הסכין על הנוצה וחותכים. עכשיו שהנוצה היא באורך הרצוי, צריך לגמור את הניקוי שלה בתוך החריץ, ואת השכבה הזו של הקליפה השקופה שעל גבי הנוצה. כפי שאתם רואים פה, יש על הנוצה שכבה דקה, שאותה צריך להוריד לפני שאפשר להתחיל לעבוד. עכשיו משתמשים בגב הסכין, לא בחלק אחד, אלא בגב הסכין, ומגרדים אחורה את כל הקליפה הזאת מהנוצה. גם כאן בתוך החריץ כדאי מאוד לנקות, ואת זה אפשר לעשות עם הקצה של הסכין. עכשיו יש לנו נוצה נקייה שאפשר לעבוד איתה. כאן רואים הנוצה נקייה וחלקה לכל האורך. עכשיו צריך להוציא מהנוצה את הכימור הזה, שהוא בדרך כלל מפריע לכתיבה. תופסים אותו כשהכימור כלפי מעלה, ונותנים לו שבירה קטנה. הנוצה לא מתקלקלת כתוצאה מזה, אבל היא נשארת ישרה. עכשיו צריך להוריד מהנוצה את החלק של הקצה, שהוא לא טוב לכתיבה, וגם כדי לפתוח את הנוצה. בואו נסתכל בדיאגרמה לראות איזה חלק של הנוצה לא טוב לכתיבה. אם נשים את הנוצה על יד התמונה כאן, יהיה קל לראות שמול הקו המקווקו, כמו שבתמונה הנוצה הולכת ונהיית צרה, כך גם בנוצה האמיתית הולך ונהיה צר מול המקום הזה. רק החלק של הנוצה שבו הצדדים מקבילים הוא טוב לעבודה שלנו, ואילו החלק שמפה והלאה הוא לא רצוי ולכן אותו נחתוך. בואו נראה את זה על גבי הנוצה. מניחים את הסכין על הנוצה במקום שמתחיל להיות צר, ומחזיקים קרוב למקום החיתוך כדי לייצב. במצב זה חותכים, וצריך ביטחון עצמי בשביל החיתוך הזה, את החלק הזה של הנוצה בשיפוע. הנה. בתוך הנוצה יש מעין קסקסים שאותם צריך להוציא לפני שאפשר להמשיך את העבודה. אפשר להוציא אותם או עם זנב של נוצה אחרת, אפשר לדחוף אותם פנימה, או אפשר להוציא אותם החוצה עם בורג. עכשיו שיש לנו נוצה נקייה וללא הקסקסים בפנים, הגיע הזמן לשרות אותה. אופן השרייה הוא כך. לוקחים כוס שיש בה בערך סנטימטר אחד של מים. ומוזגים לתוך המים הללו חומץ 5%. חומץ רגיל שנמצא כמעט בכל מטבח, עד שהמים מגיעים לעומק של 2 סנטימטר. לתוך הנוזל הזה שמים את הנוצות שאותם אנו רוצים להכין לקולמוסים. הזמן המומלץ לשרות אותם בנוזל הזה הוא 48 שעות, דהיינו יומיים,
אפשר גם להשאיר את זה 3 או 4 ימים, אבל לא כדאי להשאיר את זה במשך שבוע, שכן הם עלולים להתרכך יותר מדי. אחרי יומיים אפשר להוציא אותם מהחומץ, לנער אותם, ואפשר להמשיך את העבודה. בואו נעבוד עם הנוצה הזאת כעת. מנגבים אותה, ועם הציפורן של האגודל מגרדים שוב בחוץ, כדי לוודא שלא נשאר שום קליפה מהקליפה שהורדנו קודם. בשלב זה יש 3 סימונים שכדאי לסמן על הנוצה, כדי שיהיה לנו קל לבנות אותה בצורה סימטרית. הסימון הראשון מתבצע בתוך החריץ הזה, מדגישים אותו קצת עם עט. סימון השני עושים אותו על ידי זה ששמים את קצות האצבעות בתוך החריץ ומשכיבים אותו על השולחן. עצם זה ששמתי את האצבעות בתוך החריץ עוזר לי לשמור שהנוצה לא תיטה ימינה או שמאלה, אלא תעמוד ישר. במצב זה אני מסמן נקודה פה למעלה, קו למעלה, בנקודה הכי גבוהה של הנוצה. אחרי זה הופכים את הנוצה ומסמנים בתוכה קו בדיוק מעברו השני של הסימון שעשינו, ונקודה אחת פה למעלה. כדי לבדוק אם סימנו נכון, אפשר להסתכל לתוך החור ולראות ששלושת הנקודות, זו וזו, מתיישרות בקו אחד. בתמונה הזאת רואים עיגול שמחולק ל4, כמו שעון. השעה 12 למעלה, 6 למטה, ומהצדדים 3 ו9. בואו נחלק גם את הנוצה בצורה כזו. אם נסתכל על הקצה של הנוצה, על העיגול הזה, כעל הפנים של השעון שראינו קודם, נוכל להתייחס לנקודה הזאת כאל השעה 6, ולנקודה הזאת כאל השעה 12. עכשיו נותר לנו לסמן את השעות 3 ו9. לאחר סימון הנקודות ב3 ו9, משכיבים את הנוצה על השולחן ומעריכים את הנקודות האלה, משכיבים את הנוצה על השולחן ומעריכים כל אחד מהנקודות האלה לאורך של 2 סנטימטר ועולים. גם בצד השני, ללכת לאורך של 2 סנטימטר ולעלות. שתי הנקודות האלה נפגשות כאן למעלה. זהו הסימון של החלק בנוצה שנקרא פתח החצי. כאן בציור הזה אנו רואים מה שעשינו. הנה הפנים של הנוצה מחולקים ל4, ומהשעה 9 רואים שמתחנו קו שהוא בדיוק באמצע הנוצה, ובגלל זה הוא נקרא חצי. הגיע הזמן לחתוך את פתח החצי. את החיתוך הזה עושים בעזרת להב מספר 11, שאפשר להשיג אותו בחנויות לציוד סופרים, לקלף. הביצוע כך: מניחים את הסכין בתחילת מקום החיתוך, ואת אגודל שמאל עליו. אגודל שמאל דוחף את הסכין קדימה, אבל לא יד ימין. אם יד ימין תדחוף קדימה, זה עלול לקלקל את החיתוך. החיתוך הוא רק בדחיפה של אגודל שמאל. מורידים קליפות דקות עד שמקבלים פתח שמגיע עד לסוף הסימון. אם נשארו בפנים קסקסים, אפשר להוציא אותם בשלב זה עם קצה הסכין. בשלב זה צריך לחתוך את הצדדים, כל אחד בנפרד, וזאת עם החלק הדק של הסכין, דהיינו בקצה, ולא בחלק העבה שלו. שוב, לוחצים רק עם אגודל שמאל, ומורידים קליפות דקות. אם תנסו להוריד קליפה יותר מדי עבה, אתם עלולים להרוס את הנוצה, ותצטרכו להתחיל מההתחלה. הרבה יותר טוב להוריד קליפות דקות,
ולסיים את זה פעם אחת בטוב. גם בצד השני, עם קצה הסכין, ודחיפה עם האגודל בלבד. אפשר להוריד את החלק הזה. כאן הגענו עד הקו. זה נקרא פתח החצי, כיוון שהוא חצי. את הפרופיל של חיתוך פתח החצי נראה בציור הבא. החלק שנשאר לנו אחרי החיתוך הוא צורה של חצי עיגול עם קצוות ישרות. השלב הבא בהכנת הקולמוס הוא חיתוך הקשתות. בואו נסמן אותם קודם. דבר ראשון, נדגיש שוב את הקו האמצעי, ונסמן לידו משני צידיו שני קווים קטנים צמודים אליו, מימין ומשמאל. הקו האמצעי, אם נעריך אותו לאורך של סנטימטר, נוכל לסמן על דפנות החיתוך שתי נקודות מול קצות הקו הזה. אלו הסימונים הדרושים לחיתוך הקשתות. לגבי חיתוך הקשתות עצמם, שוב משתמשים בסכין מספר 11, דוחפים רק עם אגודל שמאל, עם קצה הסכין, והפעם תוך סיבוב הנוצה, כפי שכבר נראה עכשיו. מניחים את קצה הסכין על הסימון הראשון, ומתחילים לחתוך קשת, תוך שהנוצה מסתובבת לכיוון הזה. שימו לב בעיקר לסיבוב הנוצה בחיתוך הזה. רואים שאני מסובב את הנוצה הצידה? את זה אני עושה עם האצבעות האלה, מסובב את הנוצה ככה. גם בצד השני אני מניח את זה, ומסובב את הנוצה לכיוון הזה תוך כדי חיתוך. עוד חיתוך בצד הזה, תוך כדי סיבוב, ועוד חיתוך בצד הזה, תוך כדי סיבוב. המטרה היא להגיע לשתי הסימונים שסימנו משני צידי הקו האמצעי, מבלי לעבור אותם. בזמן חיתוך הקשתות, חשוב מאוד להקפיד שהקשת תהיה מתונה. כדי להבין איזה קשת לא לעשות, תסתכלו בתמונה הבאה. הקשת כאן היא חריפה, כי הסיבוב פה הוא מאוד חד. הסיבה שהקשת הזאת היא לא טובה, היא בגלל שבקשת מתונה, הגמישות מתחלקת בשווה לכל האורך. ואילו בקשת חריפה, מפה עד פה יש את אותה גמישות. אבל כאן יש יותר גמישות. ושוב פה אין גמישות. לכן הנוצה, במקום להתכופף בצורה שווה לכל האורך, היא תתכופף רק בנקודה הזאת. לכן כאמור צריך להכין את הקולמוס עם קשת מתונה כזו שנותנת גמישות לכל האורך.